Oh, very good. Thank you very much. Okay, ועכשיו, אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה דף יוד, אנחנו לומדים היום, אנחנו מתחילים דף תת עמוד ב', ארבע שורות מלמעלה. אומרת הגמרא, אמר רבונה ברד רבי ישועה, הימן דלא ידע כמה שני בשבוע הוא. בוא נקרא קודם כל בלי נקודות, ואחר כך נסביר. מי שלא יודע איזה שנה אנחנו בשבוע, הכוונה, יש לנו כל שבע שנים יש שמיטה. אז אנחנו בשנה בראשונה, שנייה, שלישית, אתה צריך לדעת כי בשנה הראשונה, שנייה, רביעית ושישית, זה מעשר שני. שלישית ושישית, זה מעשר עני, ודאגו, כולם זוכרים את הדבר הזה. אתה רוצה לדעת איזה מעשר אתה נותן, אתה רוצה לדעת באיזה מחזור אנחנו נמצאים לשמיטה, אז מה יעשה? אומרת הגמרא, נתפחה תשעתה, יוסיף עוד שנה, מסביר על זה רש"י הקדוש, יוסיף עוד שנה על חורבן הבית. מה? על חורבן הבית. ונחשוב כללה ביובלה, נעשה את הכללים ביובל, ופרטי בשבועות, והפרטים בשבועות, ונשקול ממאה תרי, וניקח ממאה שתיים, ונשתה הפרטי, ונזרוק את זה על הפרטים, ונחשבים לפרטי בשבוע, ואז מחשיבים את זה לפרט הזה באותו שבוע, וידע כמה שני בשבוע. ותדע כמה שנים בשבוע, וסימנך כזה שנתיים הרע בקרב הארץ. עד כאן, חבר'ה, גיליתי לכם שאני יודע לקרוא בלי נקודות, פיקס. אבל כדי להסביר את זה, זה צריך להבין כמה דברים. דבר ראשון אנחנו צריכים לדעת, מסביר רש"י זה שהקדוש בתחילת הסוגיה, ששמיטה הישנה זה מחלוקת רב יהודה ורבנן, רבי ורבנן, הם זה מדאורייתא ומדרבנן. אליבא דשיטת חכמים זה מדאורייתא, אליבא דשיטת רבי, שבזה ככה רמב"ם פוסק להלכה, זה מדרבנן. המחלוקת שלהם זה בעצם, זה מתחיל מיובל. האם אנחנו אומרים שכשאתה משמט קרקעות, אתה משמט את החוב? את הכסף או לא? אליבא דרבנן, כל מקום שאתה לבדה, אין קשר בין השמטת קרקעות שיובל לבין שמיטת חובות. אבל אליבא דשיטת רבי יש קשר הדוק ביניהם, ולכן היום אין שמיטה מדאורייתא. כמובן מדרבנן יש. כמובן מדרבנן יש. אז לכן היום צריכים לדעת איך לספור את השמיטות. דבר שני, אם אני רוצה לדעת, לעשות חשבונות, ממתי מתחיל השמיטה? אז כולנו אנחנו צריכים לדעת לעשות חשבון ככה. היום 1942 לחורבן הבית, ואז ממילא נעשה 420 של בית שני, עוד 70 שנה בין בית שני לבית ראשון, עוד 410, אתה מתחיל, ואז אתה מגיע לאיך שנכנסו בני ישראל לארץ ישראל, 7 שנים כיבוש, 7 שנים הם חילקו את הארץ, מי שם התחיל לספור את השמיטה? חבר'ה, אין לי זיכרון כל כך גדול, אז מה אנחנו עושים? כולנו זוכרים את הזמן של חורבן הבית, אז יוצא לנו מכאן ככה, יוצא לנו מכאן ככה, בוא נתחיל. חורבן הבית, אגב, היה בשנת שלושת אלפים לבריאת העולם, כ"ח. זה היה הזמן של חורבן הבית. או כ"ט, עוד רגע אחד, נראה, יכול להיות. אבל כ"ח, היינו, זה חורבן הבית. עכשיו, אנחנו יודעים תמיד מתי זה החורבן. חורבן הרבה יותר קל להתקשר לזה, אנחנו יודעים. ולכן מה אתה עושה? אתה לוקח מחורבן הבית. מחורבן הבית, מה אתה יכול לעשות? אז גמרא מסכת תענית דף כ"ה אומר על המימרא מגלגלים זכות ליום זכאי וחובה ליום חייב, אומרת הגמרא שמה ככה, שבמוצאי שבת ובמוצאי שביעית, בתשעה באב, חרבה בית המקדש גם בשנה הראשונה, גם בבית ראשון, גם בבית שני. אז שימו לב, היה מוצאי שביעית. מה זה מוצאי שביעית? זה אומר השנה הראשונה של השביעית. השנה הראשונה של השביעית. זאת אומרת, שמיטה היה שנה לפני כן, ועכשיו, השנה הזאת זה שמיטה פלוס. אוקיי? זה השנה הראשונה של שמיטה הבאה. אז זה היה ככה. עכשיו בוא נתחיל. אם אני עכשיו רוצה לדעת, אני יודע שיש לנו עכשיו 20 שנה מחורבן הבית. אתה יודע מה? בוא נעשה יותר מזה 30 שנה מחורבן הבית. אז איך אני עושה את זה? אני יודע שאז היה שמיטה, זה היה הראשון, היה לנו 20 שנה מהשמיטה האחרונה. אז מה אני עושה? אני עושה 30 לחלק ל-7, יוצא לנו 4 עם שארית 2. אז זה יוצא לנו 4 שמיטות ואנחנו בשנה השנייה. פשוט וקל, חשבון פשוט. כאן אנחנו צריכים להוסיף גם מאות שנים. כי אנחנו מאות ויותר מ-1,000 שנה, יותר מ-1,500 שנה, זה אחרי החורבן. אז עושים דבר פשוט. דבר ראשון, שימו לב. חורבן הבית היה בשנה הראשונה. אבל מתי נחרב הבית? בתשעה באב. זאת אומרת, רוב השנה היה קיים הבית, לכן את אותו שנה לא מונים לחורבן הבית,
אותו שנה מונים עדיין שהבית היה קיים. מתי מתחילים למנות לחורבן הבית? לשנה שאחרי זה. אם כן, הכל, יש לנו קצת בעיה. למה? כי בעצם חורבן הבית חרב בשנה הראשונה. מתחילים למנות בשנה השנייה, נכון? אז בעצם אם אני מתחיל למנות בשנה השנייה, זאת אומרת השנה השנייה של השמיטה, זה השנה הראשונה לחורבן הבית. אז בואו נעשה ככה, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אחרי 6 שנים יוצא שמיטה. אז הוא אומר, תוסיף על השנה הזאת עוד שנה, ואז מלא אתה מגיע לשנה השביעית, ויש לך, אתה מחשבן את השמיטות בצורה שזה כביכול, אתה מוסיף עוד שנה, אתה מגיע לשמיטה. עכשיו, איך אתה עושה את זה? אתה עושה את זה ככה. שכחתי להגיד עוד דבר אחד. יש לנו מחלוקת בין רבי יהודה לרבנן לגבי דין של יובל. יובל כמה שנים זה? תוך כל 50 שנה. לא בדיוק. רבי יהודה אומר כל 49 שנים. למה? אומר ככה, עלי בחכמים, נתחיל את חכמים, 7 כפול 7 זה 49. ביום, בשנה 49 זה שמיטה, בשנה 50 זה יובל, ובשנה 51 מתחיל שנה ראשונה. עלי בשנת רבי יהודה זה לא הולך ככה. רבי יהודה אומר, 49 זה יובל, ה-50 זה שמיטה, אבל זה שנה ראשונה לסדרה, זה ראשון, ושנה אחרי זה שני, שלישי, עד השמיטה. זאת אומרת, זה בעצם השנה הראשונה, השמיטה הבאה. יוצא שעלי בדי רבי יהודה, יוצא כל 49 שנים זה יובל, ועלי בדי חכמים כל 50 שנה זה יובל. אנחנו כאן מחשבנים רק עלי בדי רבי יהודה, כך אומר רשי, וזה עצם הסימנך. אז זה הולך ככה, יש לך 100 שנה, כל 100 שנה אתה מחלק אותו לשתיים, שתי יובלות, נכון? הרבה יותר קל לחלק את היובלות. אז תחלק 100 לשתיים, כמה זה יוצא לך? זאת אומרת, אתה מנקה את כל, מכל 100, אתה מוציא, יש לך שתי יובלות, ואתה מוציא מכל אחד אחד, כי זה 49 שנה, אז יש לך מ-100 שנה, אתה נמצא בשנה השנייה של היובל. יש לך 49 ועוד 49, אז גמרת, ועכשיו אתה שנמצא בשנה השנייה של השמיטה, לא של היובל. אתה נמצא בשנה השנייה של השמיטה, אז בעצם, עכשיו אם יש לך בבית הראשון היה 400 שנה, 420 שנה, 420 שנה היה לנו 4 יובלות, אבל תוריד 8 שנים. למה? 4 כפול 49, זה יוצא, מה? סליחה, 8, סליחה, 8 יובלות. 8 כפול, היה לנו 8 יובלות, עכשיו 8 כפול, עכשיו 8 יובלות, תכפיל את זה ב-400 שנה, אתה מוריד 8 שנים. כן, זה יוצא 49 כפול 8, 49 כפול 8, כמה יצא רבותיי? 92, יצא לנו 8 שנים, שאת ה-8 שנים האלה הם מתווספים לאל. אז יצא, עלי בדי רבי יהודה, עלי בדי רבי יהודה זה הולך פשוט. עלי בדי רבי יהודה, אתה לוקח 100 שנה, כל 100 שנה אתה מחלק אותה, אתה מוציא שנתיים, ואז כל 49 שנה בעצם זה יובל, והשנתיים זה הפרטים. זה הפרטים. מה זה? 2.02 בכל 100 שנה. זה לא משנה, אבל השנתיים זה הפרטים, אנחנו מסתכלים על השנים. אתה מסתכל על הנקודה. גם אותו דבר, חלק 30 לחלק ל-7, יצא 27, נקודה 2, נקודה 2.4 במשהו, נכון? 10 חלקי 3. מה זה? זה כל העניין, אבל העיקר זה 2 עוד שנתיים נשאר לנו, זה הפרטים. עכשיו, לפי כל זה, אפשר לקרוא את זה משובח ביותר. אומרת הגמרא מר אבונה ברי דרבי יהושע. אומר אבונה ברי דרבי יהושע, האם מאן דלא ידע כמה שני בשבוע הוא עומד? בן אדם שלא יודע איזה שנה בשבוע אנחנו נמצאים, בשמיטה הכוונה, נתפחת שעתה, הכוונה, תוסיף שנה אחת מחורבן הבית, כי כמו שאנחנו אמרנו, התחלנו לספור את חורבן הבית בשנה השנייה של השמיטה, כי בשנה הראשונה שהיה חורבן, עדיין לא סופר בחורבן הבית, כי זה היה בתשעה באב, ורוב השנה, הבית עמד, אז זה נספר לבניין הבית, לא לחורבן הבית. אז נתפחת שעתה, תוסיף עוד שנה אחת, ונחשב כללה ביובלה ופרטי בשבועי, הכוונה את המאות, ניקח אותם ביובלות, כל מאה יש שתי יובלות, ופרטי בשבועי, הכוונה שאת הפרטים, על כל מאה אתה לוקח שתיים, אז מאלה, הפרטים האלה, יש לך מאה, יש לך שתי פרטים, אז בעצם השנה השנייה של השמיטה, ונחשבו לנו לפרטי בשבועי, הכוונה את הפרטים, ניקח אותם, את כמה פרטים שיש באותו שבוע, שבוע הכוונה 7 שנים, וידע כמה שנים בשבוע, וידע כמה שנים בשבוע. אז מה זה בסימנח, כי זה שנתיים הרעב, שאתה לוקח על כל 200, אומר אז רש"י לא. סימנח, כי זה שנתיים הרעב, כדי להגיד לנו שאנחנו פוסקים להלכה כמו רבי יהודה, ולא כמו רבנן. הכוונה כמו רבי יהודה, שהשמיטה זה פעם ב-49 שנים, ואז מילא אתה צריך להוציא מכל 102, ולא כמו רבנן, שאתה, זה כל 50 שנה. אז עלי בדי רבנן זה הולך ככה.
אתה לוקח כל 100 ואתה צריך להכפיל, כי כל 100 וכל 100 זה בעצם שתי עובלות. אבל איך אתה מוסיף? אצל הרבן הזה הרבה יותר פשוט. למה? אתה לוקח 100 ואז אתה יודע, אם יש לך 100, יש לך בדיוק שתי עובלות, אז אתה בשנה השנייה. אם יש לך 102, זה אתה בשנה השנייה. באופן אוטומטי, כי אתה לא צריך להחסיר שתיים עלי בתשתת רבנן. אומר כאן, מכיוון שההלכה נפסקה כמו רבי יהודה, אז אתה צריך להחסיר שתיים. וסימנך, כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ. מובן העסק? אומרת הגמרא, אמר רב חנינה... לא הכוונה לפי רבי יהודה שהשמיטה והיובל זה באותו שנה? לא. השמיטה והיובל זה בשנתיים, אבל זה... השמיטה זה 49 והיובל זה 50, אבל ה-50 זה מספר אחד כדי לספור את יובל הבא, כן. זה העניין. אז היובל הראשון שהם מסכימים. היובל הראשון, ודאי שאתם מסכימים. כל השאלה, מי היובל השני והלאה זה 49 או 50. תשמיטה הבא. גם תשמיטה הבא וגם תיובל הבא. זה גם, אל תשגע, גם תיובל הבא, כי אני בדרבי יהודה, יובל הבא יהיה בעוד 49 שנים, ואני בדרבנן, יובל הבא יהיה בעוד 50 שנה. אמרת הגמרא, אמר רב חנינא, אחר 400 לחורבן הבית, אז במאה הראשונה שאנחנו סופרים יהיה רק חסר אחד. יהיה חסר שתיים עלי בדי רבי יהודה. איזה ב-50? עלי בדי רבי יהודה יהיה חסר שתיים. יהיה חסר שתיים כי זה 49. מה זה? אמרת הגמרא, אמר רב חנינא, אחר 400 לחורבן הבית. אחרי 400 לחורבן הבית. כמה זה אחרי 400 שנה לחורבן הבית? אז יש לנו ככה, 172 עד סוף העונה. זאת אומרת, אז יוצא לנו 328. 228, סליחה. אומרת הגמרא 228, אחר 400 לחורבן הבית, אם אומר לך אדם, קח שדה שווה 1,000 דינרים בדינר אחד, לא תיקח. אם בן אדם אומר לך בחוץ לארץ, ככה משמע לפי שיטת רש"י, שבן אדם אומר לך, קח 1,000 דינרים, בשביל שדה שווה 1,000 דינרים, תקנה את זה בדינר אחד, חבל לך על הכסף. למה? אומר רש"י הקדוש, כי בן דוד צריך להגיע עכשיו, ומכיוון שבן דוד צריך להגיע, אז חבל על הכסף. אבל אומר הריטב"א, אומר הריטב"א, למה אם מגיע בן דוד הזמן? אז מה אתה עושה בחוץ לארץ? אתה מגיע לארץ, אתה מקבל את החלק נחלת אבותיך, מה אתה רוצה? אני, כשאני קראתי רש"י סתם ככה, אני הבנתי שרש"י מדבר גם בארץ ללקנות, למה? כי אם אני קונה את הקרקע שלך, אתה תגיע, וזה יהיה הקרקע שלך, זאת אומרת, תלוי איזה שבט אתה נמצא. אתה מבין, כל האנשים שיש להם דירה באזור בני ברק, נכון? יבוא המשיח, כל הדירות בבני ברק תל אביב עובר לברכת עובדיה, שבט דן. פשוטו כמשמעו, רבותיי. ככה רוצה להיות הקשרים. מה זה? אתה רואה? תל אביב, תהיה שייכת להם, מה אתה רוצה? וגם נחל הדן למעלה בצפון. הרב יש קרקע בבני ברק? אומרת הגמרא, אז עכשיו ככה, אם אמר לך אדם קח שדה שווה 1,000 דינרים בדינר אחד, לא תיקח, אל תיקח את זה, למה? חבל על הכסף. במתנית התנא, בברייתא כתוב, אחר 4,231 שנה לבריאת העולם. זאת אומרת, אחרי 4,231 שנה לבריאת העולם, אם אמר לך אדם, קח לך שדה שווה 1,000 דינרים בדינר אחד, אל תיקח. זאת אומרת, אם בן אדם יגיד לך, תיקח שדה שווה 1,000 דינרים, אל תיקח. שואלת הגמרא מה בינם? מה ההבדל בין הברייתא לבין מה שאמר רב חנינא? אומרת הגמרא, איכא בינהו תלת שנים. דמתנית אינטאפיה תלת שנה. הכוונה, ההבדל ביניהם זה 3 שנים. שאצל המתניתין הוא אומר לך 4,231 ולפי החשבון של 400 שנה אחרי החורבן זה 4,228. אומרת הגמרא, אז בעצם זה הנפקמינה ביניהם. מסביר הזה התוספות שמאיפה לומדים את זה, אז התוספות אומר למטה, התוספות האחרון אומר שהוא מביא את הגמרא בסנהדרין דף צדיק ז', שאומר אליהו לרב יהודה לא פחות עלמא מפי ה' יובלות, ביובל האחרון בן דוד בא בתחילה ובסופו באמצע. עכשיו אני לא יודע, אז 4,200 זה פידלית יובלות, וכשיש לך 31 אז זה רוב של היובל האחרון, של הפה יובל. אגב אני לא כך הבנתי, לא הבנתי מה הוא אומר, למה? מכיוון שרוב של היובל זה 26, לא 51. בסדר? 26, מה 25 אם אתה אומר זה 49 וכך פוסקים להלכה, לא כך הבנתי את התוספות כמו שצריך. זה לא עבר כבר התאריך? אומרת הגמרא, מהי בעיניי הוא איכא בעיניי הוא תלת שני דמתנית נטפיה תלת שני. עכשיו הגמרא מספרת סיפור. אתם זוכרים שבהתחילת השיעור אני אמרתי שהיוונים מלכו 380 שנה לפני החורבן, אבל בעצם הם התחילו למלוך 386 שנה לפני החורבן. היה להם 180 שנה שהם מלכו, 6 שנים מתוך השנים האלה שהם מלכו היו שנים שהם שלטו רק בעילם ולא בארץ ישראל, ואחר כך הם שלטו בכל ארץ ישראל.
אומרת הגמרא, האושטרה דאב כתיב בשיט שנין יתרתה. היה לדוגמה בשנת 500 בשנת 500 למלכות יוון, באותו שנה מישהו כותב שטר וכותב שנת 506, ואנחנו יודעים שנכתב השנה, יודעים שנכתב לפני שבוע, ופתאום מסתכלים רואים שנת 506 למלכות יוון, כמו הספרה שעושים. אומרת הגמרא, סבור רבנן כמי דרב או דרבה או דרב נחמן, למימר השטר מאוחר הוא, זה לכאור השטר מאוחר, נעקווה עד דמת הזימנה ולא טריף, נעקב אותו עד שיגיע הזמן ולא נטרוף. הכוונה היא כזאת, הרי כשאני כותב שטר, מילבה בשטר גובה ממשעובדים. מה זה גובה ממשעובדים? אני מעביר לך 100 דולר, אתה כותב לי שטר על ה-100 דולר שאני חייב לך, שאתה חייב לי, ואז ב-100 דולר הזה משתעבדים השדות שלך. עכשיו מה קורה אם יש לך שדה אחד שווה 100 דולר, מכרת את השדה הזה למישהו אחרי ההלוואה שלי, אני מגיע אליך ואומר לך איפה הכסף, אתה אומר לי פותח את ידיך, אין. אז ואז אני בא לבן אדם שמחר, אומר תביא לי בבקשה התאריך של ההלוואה הזאת לפני התאריך של הקנייה, אני לוקח לך את השדה ואתה בא לתבוע אותו. עד כאן תחום שבת. עכשיו מה קורה אם כתוב אנחנו בשנת 500 וכתבנו 506, אז אומרים הבנן שמ 500 עד 506 כל הקרקעות שאתה מוכר אני לא יכול לגבות מהם. למה? כי אצלי מתחיל להשתעבד רק בשנת 506. אז אומרת הגמרא עוד הפעם, ההוא שטר הדעה בכתיב בשיט שנין יתרתה, היה שטר שכתוב 6 שנים יתרות, מיותר עוד יותר. סבור רבנן כמי דרב למימר, השטר המאוחר הוא. אומרת הגמרא, סבור רבנן לפני שרב לומר, זה שטר מאוחר, ואיזה אם כן נעקווה אדמת הזימנה, נעקב אותה עד שיגיע הזמן, ולא תריף, ולא לטרוף. אומרת הגמרא, אמר נחמן, היי ספרה, דווקא נכתבה. אומרת הגמרא, אומר לו, לא, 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 הסופר הזה, הסופר על הכיפק. הוא בדווקא כתב את זה, 506 זה נכון. והנחשי שנין דמלכו בעילם, דאנה לא חשבין אלו. הוא כחשיב לה. ובזמן הכתבה, הוא בעצם מוסיף, הוא התכוון לשנה הזאת. למה הוא כתב 506? כי הוא יודע שמחשבנים ממלכות יוון. אז הוא חשבן ממלכות יוון 6 שנים לפני כן שהם התחילו למלוך בעולם. אז הוא התכוון לשנה הזאת. נכון שהוא כתב 506, אבל הוא לא התכוון שזה יהיה כשנה מאוחרת. אלא הוא התכוון לשנה הזאת, שעכשיו זה שנה 506, תחורבן למלכות יוון. דתניה אומרת, הגמרא רבי יוסי אומר, 6 שנים מלכו בעולם. אומר רבי יוסי ש6 שנים מלכו בעולם. ואחר כך פשטה מלכותם בכל העולם כולו. הכוונה היא כזאת, עוד רגע אחד. הכוונה היא כזאת, בעצם אנחנו יכולים להסתכל, אם יש איזשהו סיבה, למה הוא כתב תאריך מסוים, עכשיו, אנחנו יודעים שהוא כתב את זה בתתווה בתשרי, ב-500 שנה למלכות יוון. אנחנו יודעים שהוא עשה את זה. אבל הוא כתב 506, הוא התכוון להיום. הוא לא התכוון לעשות לך טובה ולהגיד לך, אתה יודע מה, השדות שלך לא השתעבדו לי רק עוד 6 שנים. לא, לא, לא. הוא התכוון להיום. רק הוא יודע שצריכים לחשבן מלכות יוון, אז הוא חשבן מתחילת מלכות יוון שיהיה בעולם. זה מה שהוא חשבן. ולכן זה לא שטר מאוחר, אלא זה שטר מדויק של הזמן הזה. שואלת הגמרא מיד, מה תקיף לרב אחא בר יעקב? ממה ידע למלכות יוונים מנינה? דילמה ליציאת מצרים מנינה? ושב כאלה אלפה קמה ונקת אלפה בתרה. והי מאוחר הוא? מי אמר לך? אתה אומר ככה, אין לי, מכיוון שהוא כתב 300-500 שנה, ומסתכלים אחורה 506, 506, מה יכול, מה הכי קרוב? מלכות יוון. אז כנראה שהוא ספר למלכות יוון, זה שטר מאוחר. אלא אם כן, אני אומר, לא, 506 זה לא יותר מאוחר, למה? מכיוון שהוא התכוון לעוד 6 שנים, לפני, הוא הוסיף עוד 6 שנים, שהם הלכו בעולם. הוא אומר, מה פתאום? אולי באמת הוא התכוון 506 שנה, לא, 500 שנה, לא למלכות יוון, אלא לחורבן הבית. במקרה חורבן הבית היה בסתירת, זאת אומרת, ליציאת מצרים. במקרה יציאת מצרים היה בדיוק 1,000 שנה לפני מלכות יוון. אגב, יציאת מצרים עד חורבן הבית זה 1,000 בשין פי, ב-380. זאת אומרת, 380 זה מלכות יוון, ועוד 1,000 זה מיציאת מצרים. עכשיו, אם אני תולה את זה ליציאת מצרים, אז בעצם יש כאן 6 שנים מאוחרות, אז זה באמת, זה שטר מאוחר. זאת אומרת, בשלמה אם אתה תולה את זה למלכות יוון, אז הוא התכוון להיום, רק הוא חשבן את זה ממתי שהיוונים התחילו למלוך בעילם. אבל אם אני תולה את זה שאולי הוא התכוון לחורבן הבית, והוא פספס את, או הוציא את האלף, הוא לא אמר אלף, הוא אמר 500, והוא התכוון אלף, כמו היום, תשע"ח, מה זה תשע"ח? 5,000, תשע"ח, לא צריך, מכאן לומד תוספות, שאת האלפים לא צריך לכתוב בשטרות. כי כל אחד יודע איזה אלף הוא נמצא. אלא אם כן מישהו מגיע מהאלף הקודם, אני יודע מה. שואלת הגמרא,
אז שואלת הגמרא, מתקיף לרב אחא בר יעקב, ממאי דלה מלכות יוונים מנינא? מי אמר לך שהם מונים למלכות יוונים? אומרת הגמרא, דין מלא יציאת מצרים מנינא. אולי נאמר שנמנה ליציאת מצרים. ושבקי לאלפי קמא בנקתי לאלפי בתרא. והם, הוא בעצם, הוא דילג את האלף הראשון, הוא לא כתב את האלף הראשון, הוא כתב רק את האלף הזה, 500 שנה, 506 שנה. והאם אוחר הוא? ואז אם כן, אם תספור מיציאת מצרים, אז זה 1500, לא 1506. אז עוד הפעם זה יש טעם מאוחר. אמר רב נחמן, בגולה הם מונים אלה למחי יוונים בלבד. אומר רב נחמן, לא, כי בגולה לא מונים ליציאת מצרים, בסתמה מונים למחי יוונים. הוא סבר, דיחוי כמת חלה. הוא חשב שרב נחמן רק דוחה אותה, אמר לו, לא, אנחנו בונים ליוונים. הוא אומר, לא, נפק דק ואשכן, ואז הוא מצא ברייטה. דתניה, בגולה הם מונים אלה למחי יוונים בלבד. שבגולה רק בונים למחי יוונים. אומרת הגמרא, אמר רבינה, אומר רבינה, מתניתין אמידיקה. יש לנו כאן משנה מפורשת מסכת ראש שנה, שגם מדויקת כמו שאמר רב נחמן, שהי ספרה דייקנאו. למה? כתוב באחד בניסן ראש שנה למלכים ולרגלים. באחד בניסן ראש שנה למלכים ולרגלים. שואלת הגמרא, למלכים למה הלכתה? שואלת הגמרא ראש שנה, למה למלכים? מה זה למלכים? אמר רב חסדא לשטרות, הכוונה שמלך שמגיע, מלך שעולה לשלטון, מגיע א' ניסן, באותו רגע עבר שנה. זאת אומרת, אם הוא עלה באלף באדר, עבר חודש, מתחיל למנות את השנה השנייה שלו. יום חפתת באדר, עבר יום, הגיע א' ניסן, הוא עכשיו בשנה השנייה שלו. למה? כי הקו הגבול זה א' בניסן. אומרת הגמרא בתנן, וראינו עוד משנה שאומרת, באחד בתשרי, ראש השנה לשנים ולשמתים. אותו משנה אומרת, באחד בתשרי, ראש שנה לשנים ולשמתים. שואלת הגמרא, ואמרים לי לשנים, מה הלכת? מה זה עניין לשנים? למה הבחיסת לשטרות? אומרת הגמרא, גם לשטרות, שמגיע התאריך של ראש השנה, אז משנים את התאריך בשטר? אומרת הגמרא, קשה שטרות ההדדי. הרי אתה אמרת לי שהשטרות הולכים לפי המלכים שבניסן. פתאום אתה אומר לי שהשטרות הולך לפי המלכים שבתשרי, אז מתחלף הקידומת. אומרת הגמרא, משנים הן קל למלכי ישראל, קל למלכי עובדי כוכבים. מלכי ישראל, כשהיו עולים לשלטון, היה מגיע א' בניסן, היום היו מחליפים קידומת, זה כבר השנה השנייה שלהם. מלכי אומת העולם היו מחליפים את הקידומת בתשרי. אומרת הגמרא, למלכי עבודי כוכבים מתשרי מנינה, למלכי ישראל מניסן מנינה. ואם כן, ואן הנשת מתשרי מנינה. אומרת הגמרא, והרי השטר שאנחנו כותבים בשטרות, כותבים את זה מאיפה? מתשרי. אומרת הגמרא, זאת אומרת שאנחנו כותבים 380, כל תשרי זה מתחלף, 381, 82, ולא מתחלף בניסן. ואיסל כדעת ליציאת מצרים מנינן, אם היית אומר לי שבעצם זה אולי זה בטעות, במקום 500, הוא במקום 1500, הוא אמר 500, אבל הוא באמת התכוון מציאת מצרים, באינה למימנה, היינו מניסן באינה למימנה, היינו צריכים לספור את זה כבר מניסן. למה? כי מתי, כל שנה, מתי שמגיע ניסן, זה שנה חדשה, ליציאת מצרים, אין עליו שמה מינה למחב, אני מנינה שמה מינה. מזה שאנחנו, השנה הזאת מתחלפת בתשרי, מכאן ראיה, שמונים את זה למלכי, למלכי יוון, והכוונה, 500 שנה זה 380 שנה פלוס עוד 200 שנה שהיה ממלכות יוון, וזה מה שהוא התכוון. יציאת מצרים לא היה מלכים. אומרת הגמרא ויום גינוס, לא, אבל בכל אופן יציאת מצרים היה בניסן במקרה. תזכור. אומרת הגמרא ויום גינוס של מלכים. שואלת הגמרא, מהי ביום גינוס של מלכים? מה זה ביום גינוס של המלכות של מלכים שלהם? מה זה היום החגיגה הזאת שאסור לעשות, לעשות ולתת עמהם? אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, יום שמעמידים בעובדי כוכבים את מלכם. יום שמעמידים עובדי כוכבים את המלכים שלהם, ואז הם מתחילים להקריב קורבנות לעבודה זרה. שואלת הגמרא בעתניא, יום גינוסיה ויום שמעמידים בו את מלכם. ראינו ברייתא שאומרת גם יום גינוסיה וגם יום שמעמידים בו. אז מה מכאן שזה יום, זה שתי ימים אחרים? אומרת הגמרא, לא קשיא, הדידי הדברי. הכוונה, יום גינוסיה זה יום שמעמידים בו את המלך, ויום שמעמידים בו את מלכם זה הכוונה יום שהמלך ממנה את הבן שלו עדיין בחייו. שואלת הגמרא, ומי מוקמה, מלכה בר מלכה? הרי בעצם המשנה שלנו מדברת על החגים של הרומים. וכי לרומים יש מלך בן מלך? הרי אתם יודעים שלרומים לא היה להם מלכים, היה סנאט. הם לא היו יכולים, זה לא היה מלך ובן. עד שהגיע הקיסר, סיזר קראו לו קיסר, ומשם המשיכו על הקיסרים לשלוט עם הילדים שלה. והסנאט שלט בעיקרון ברומים. אומרת הגמרא בעתניא, רבי יוסף, הנה קטון נתתיך בגויים, על זה שנאמר, הנה קטון נתתיך בגויים, שמדובר שם לגבי הרומים, שאין מושיבים מלך בן מלך. אצל הרומים אין מלך בן מלך. בזוי אתה מאוד שאין להם לא כתב ולא לשון. הרי מה זה בזוי אתה מאוד? שאין להם לא כתב ולא לשון. אומר את זה רשי הקדוש, הם גנבו את הכתב ואת הלשון ממישהו אחר. ראיתי פעם אחד איזה אלון כזה של דף היומי, אז הוא כותב שם ככה,
אז הוא כותב שמי שכתב את, את הכתב והלשון של הרומים, זה אחד בשם יוחנן, אחד בשם פאולוס, יוחנן ופאולוס ועוד אחד פאולטס או משהו כזה, יוחנן פאולוס אני זוכר כי היה כזה בר מינן מחשמויני, אבל היה, והיה עוד אחד, והסיבה שהם עשו את זה, הם רצו שהשפה של הנוצרים יהיה שונה לגמרי מהיהודים, כדי שהיהודים יבחינו שזה לא יהדות, הם היו יהודים בעצם. אומרת הגמרא, אז אם כן מה אנחנו רואים, אלא מה יום גינוסיה? יום הלידה. יום גינוסיה הכוונה זה יום שנולד לו בן למלך. שואלת הגמרא בתניא, יום גיוסיה ויום הלידה. הרי כתוב יש יום גינוסיה ויש יום הלידה. לא קשה, עד ידי הדברי. יום גינוסיה זה שהוא נולד, יום הלידה זה שנולד לו בן, אז הוא עושה חגיגות. ואתן יום גינוסיה שלו ויום גינוסיה של בנו. יום הלידה שלו ויום הלידה של בנו. אז אם כן אתה רואה לי מכאן שגינוסיה יש לו ולבנו, ולידה יש לו ולבנו. והרי אתה לא יכול להגיד גינוסיה לו ולבנו במלכות רומי, כי במלכות רומי אין להם מלך בן מלך. אומרת הגמרא, אלא מה יום גינוסיה יום שמעמידים בו מלכם? באמת יום גינוסיה יום שמעמידים את המלך. ולא קשה, עד ידי, עד דברי. ובאמת, מה זה יום גינוסיה ויום ומה שכתוב יום הגינוסיה ויום שמעמידים בו את מלכם? הוא והבן שלו. שואלת הגמרא, והיא קשה לך, דלומוק במלכה בר מלכה? הרי לא מעמידים מלך בן מלך? על ידי שאלה מוקמה. הקיסר מדי פעם היה בא, שואל את הסנאט, מבקש מהם רשות, והם היו נותנים לו לפעמים. אומרת הגמרא כגון, אסבירוס בר אנטונינוס, אסבירוס היה הבן של אנטונינוס. אנטונינוס היה מלך קיסר רומי, הוא היה חבר טוב של רבי יהודה הנשיא. שני גויים בבית נח, זה רבי ואנטונינוס שלא פסק מעל שולחנם, צנון וחזרת. בעצם זה הגמרא כאן אומרת את זה. אומרת הגמרא, שנייה, דשאל, על ידי שאלה מוקמין אליהם, ששואלים את הסנה, צריכים לבקש רשות. זה לא באופן אוטומטי הבן מושל אחריו, אלא הבן צריך לבקש. כגון הסבירוס באנטינינוס דמלך, שהוא, איך הוא נהיה מלך? אמר לאנטינינוס לרבי, באינה דימלוך הסבירוס ברית אחותי. אני רוצה שתי דברים לבקש מהסנה. דבר ראשון, אני רוצה שהסבירוס הבן שלי ימלוך תחתיי. ותתעבד טבריה קלניה, ואני רוצה לפתור את טבריה ממיסים. זה יהיה מקום פטור ממס. يعني אילת, בלי מעם. למה? כי בדבריה יותר מדי חכמים אומר רש"י. והיא אימא לאוחד העביד, תראי לא עביד. אם אני אומר להם, אז הם יענו לי רק על דבר אחד, אבל השתי דברים הם לא, הם, הם, הם לא, הם לא ישמעו לי, לא, לא יענו לשתי הבקשות, רק לבקשה אחת. מסביר הזה הבא עליהם היד אליהו, למה? מכיוון שמלכות הדערה כמלכות הדרקיה, וכמו שאי אפשר לברך שתי ברכות, לא מסיימים בשתיים על המחיה ועל הקלקה, יש בעיה, נכון? שתי, לא מברכים שתי ברכות, לא עושים מצוות חבילות חבילות, אותו דבר גם כן כאן, במלכות הדערה, גם כן, הם יענו לבקשה אחת, אבל לא לשתי בקשות. אז אומרת, כן, אי אמא לאוחד העבדי, תראה לא עבדי, אם אני אגיד להם, יעשו לי דבר אחד, אבל שתיים לא יעשו לי. אומרת הגמרא, הייתי גברה ארכבי החברה. רבי לא רצה להגיד לו את זה בפנים, עוד רגע נראה למה, אלא לקח בן אדם, הרכיב אותו על בן אדם שני. ויאב לי יונה לעילי, ואז הוא נתן לעליון יונה, לעילי בידי, ואמר לה, לתתאה אמא לעילי דלמיפח מן יד היונה. הוא יגיד לה, זה שלמטה, שהעליון יפריח את היונה, במילים אחרות הוא אמר לו ככה, אתה, אני אבקש, במילים אחרות הוא אמר לו ככה, אמר שמה מיני אחיקה אמר לי, זה מה שהוא אמר לו. את באי מיני יהודי הסבירוס בריא ימלוך תחתי, אתה תבקש רק שהסבירוס ימלוך תחתיך. ואז, ואימא ללהסבירוס, תתאבית ורק אלני, ולהסבירוס תגיד, לשחרר את הציבור, הוא יבקש מהסנאט, לשחרר את היונה, כי כנסת ישראל נמשלה ליונה. אמר לי, אמר לו אנטונינוס, מצערים לי חשובי רומאי, הרי הוא יותר מדי אב יהודים, אז הוא אמר לי, מצערים אותי החשובים של רומי, מאי לגינה, הלך רבי לא ענה לו תשובה, אמר לו בוא לגינה, כל יום העקר לפוגלה, כל יום היה אמר לו בוא לגינה, מצערים אותך, יפה, תלש צנון. למחרת מצערים אותך, תלש עוד צנון. כל יום הוא יעזר, תלש צנון. אומרת הגמרא, ממישה, הכוונה, ממשה כמה. לפניו הוא שם מהערוגה. אמר שמה מן האחיקה אמר לי. זה מה שהוא התכוון להגיד לי. את כתול חד חד מיניו, ולא תתגרה בו לכולו. הכוונה, כמו שאומרים אצלנו, להרוג טורקי ולנוח. אל תנסה להילחם נגד כולם, לקסח את כל הכנסת. תחסל אחד, תחסל אחד, לאט לאט תגמור אותם, ותסתדר. שואלת הגמרא בלמה למה, למה הוא לא אמר לו את זה בפירוש? אומרת הגמרא בידי, למה למה בידי, שיגידו את זה בפירוש. אמר שם חשובי רומי מצערו לי, ישמעו שחשובי רומי שאני יעצתי דבר כזה ויצערו אותי. שואלת הגמרא בלמה בלחש, שיגידו, תעשה את זה ככה. אומרת הגמרא דכתיב, כי עוף השמיים יוליך את הכל.
אז צריך להיזהר רבותה, היום אנחנו יודעים שיש כזה ג'וקים כאלה שמים בקירות ומקליט הכל. אומרת הגמרא ולא הברתה, אלו בת, דשמה גירה, שקראו לה גירה, כעבדה איסורה, היא הלכה והיא עשתה שטייגן במסכת חגיגה, הלכה לנעוף קצת. שדר לגרגירה, הוא שלח לו את, את האסף שנקרא גרגירה לרבי, מה הוא רצה ללמד אותו? הוא רצה להגיד לו, זאת היא נגררה אחרי האגורות שלה מה שנקרא, היא נגררה אחרי ה... איך אומרים? נגררה ונשאר לגרגירה עם הניאופים. אמרת לו שדר לקוסברתה, אומר רש"י הקדוש, אמר לה קוסברתה, כאילו קוס זה הכוונה, זה לשחוט, וברתה זה את הבת שלך, תחסל אותה. וזה כמובן לפני שהיה את הסווירוס, עוד רגע נראה. שדר לקרתי, שלח לו קרתי, מה אתה רוצה להחריט את זרים? שלח לחסה, אומר טוב תחוס עליה. אומר לה תספות, תגיד מה הולך כאן, מה היה אבא אמינה, מה היה המסקנה, כאילו, שלח לו קוסברה, קרתי, קרסה, הכל טוב ויפה, מה זה, זה פסח וראש שנה ביחד עם כל הסימנים. אלא, אומר התוספות בהתחלה, הוא שלח לו קוסברתה, הכוונה היא, כסה את הבושה. איך אומר רשי? אומר קוסבר, אתה כסה על כלונה, תוכיח אותה בסתר. הוא קלה, אתה יודע, הוא מאדום, אז הוא מבין, קוס, ולשון תשחוט אותה. ואז הוא שלח לו חסה, אמר, תחוס, הוא שלח לו את הקרתי, אתה קורא את הצרי? אז הוא אמר לו, זה בסדר, חסה, התכוון... טוב, אני אחוס עליה. אני אחוס עליה, לא, אבל כאילו בהתחלה הוא אמר, טוב, תשחוט אותה. אז הוא אמר, טוב, תחוס עליה? כאילו, הבן אדם, מגיע לך סתירה? לא, מגיע לך 100 שקל. אין קשר בין דבר לזה, זה שתי קצוות. אמרת הגמרא, כל יום אבא שדר לדעה ופריחה במתארתה, וחיתה הפומיו. כל יום הוא היה שולח לו מלא פירורי זהב בתוך שק, ומלמעלה היו חיתים. אמר לו, עמתוי חיתה לרבי. הוא היה אמר למשרתים שלו, תעבירו חיתים לרבי. הוא נותן לו בונוס חיתים. אמר לרבי, לא צריך נא, אית לטובה. הוא אומר לך, חביבי, אני יותר אשר ממך, מה אתה רוצה? לא צריך את הכסף שלך. אמר לו, להבי למאן דבטרך, תשאיר את זה לילדים שלך אחריך, דיאבי לבטרי, שיביאו את זה למלכים שיהיו אחריי. למה שהמלכים שיבואו אחריי יבואו לבקש לכם כסף? אז זה הכסף, תחזיר להם את זה, מה הבעיה? אומרת, דעת הוא בטרך, ודעת ימיניו נפקה עליו. אומרת הגמרא, הם היו, הם יעביר, אני נותן לך את הכסף, המלכים שאחריי יגבו מהיהודים מיסים, אז תתן להם, שיהיה לכם כסף, לתת את המיסים. אומרת הגמרא, ניפוק על, אומרת הגמרא, אבל היא נקראתה, יש שם, היה שם נקראתה, היה תעלה, זה היה באזור קיסריה, כי שם כשהקיסר היה מגיע לארץ, הוא היה גר בקיסריה, ואז רבי היה, וכל האנשים המכובדים של ארץ ישראל, היה להם ביתים ליד, והיה לו תעלה שנכנסת מתחת הבית שלו, עד הבית של רבי יהודה הנשיא. אומרת הגמרא, אבל היה נקראתה דעבה אלה מבית אלה בית רבי. היה לו איזה תעלה שעובר מהבית שלו לבית רבי. כל יום אבוי תתרי עבדי. כל יום הוא היה לוקח איתו שתי עבדים, יוצא לחצר, נכנס לתוך המנהרה. אומרת הגמרא, חד קט לאבבה דבי רבי, וחד קט לאבבה דביתה. הוא היה, אחד היה, אומר לו, תשמור כאן ביציאה הזאת, בכניסה. היה מגיע לבית של רבי, מחסל את הבן אדם הזה, מחסל את הבן אדם הזה, ומעלים אותם. אומר התוספות, הוא היה, איך הוא יכול לעשות דבר כזה? אומר התוספות, בגלל שהוא לא רוצה שהסוד יצא על הפועל. אתה יודע, אם אתה גילית סוד לבן אדם, ואתה לא רוצה שהוא יגלה את זה, תראה בו, זה כל הדבר. אז זה בעיה. אז לכן מה שהוא עשה, אומר התוספות, הוא לקח כל מיני אנשים שחייבים איתה, כל מיני מינים, כל מיני אפי, כל אנשים שחייבים איתה, רוצחים והכל, ואמר להם, בואו תעבדו איתי, וזה היה עבודה של יום אחד, וחיסול מלאי. אומרת הגמרא, אמר לה, בעידנה דעתינה, לא נשכח גבר כמך, בזמן שאני מגיע, אני לא רוצה לראות אף אחד אצלך. יום אחד אשכחה לרב חנינה בר חמא, יום אחד הוא הגיע לשם, וראה את רב חנינה בר חמא. דאבייתי, יושב שב ולומד. אמר, לא אמין אלך, בעידנה דעתינה, לא נשכח גבר כמך? לא אמרתי לך שאני מגיע, שאף בן אדם לא יהיה כאן? אמר לה, לית דין ברנש, זה לא בן אדם זה. אמר לה, אם אלה לא עבדה דגני הבבא, דקיים וליתה. אז הוא אומר, הוא לא בן אדם, בוא נראה. אמר לה, רב חנינה בר חמא, תקרא לה בבקשה למשרת שלי, שנמצא שם ליד הדלת. אז רב חנינה בר חמא, אשכח ידע וקטין. בא רב חנינה בר חמא, הוא ראה שבן אדם מת. מת ראשי תיבות, מסתכל טלוויזיה בר מינן. אז הכיסר, זה אותו דבר. אז מה זה? ראה שבן אדם מת. תראה מה זה רב חנינה בר חמא, הוא לא היה בן אדם תוחכם יותר מדי. אמר, איך יעביד? מה אני אעשה? הוא לא חושב שהוא מתקיל אותו. אי איזיל ואם על ידי קטין, אין משיב על הכלכלה. אמר, אם אני אלך להגיד לו שהוא מת, לא משיבים הכלכלה, לא מבשרים למלך בצורה רעה. לא משנה, המלך חיסל אותו בעצמו. לא משנה למלך בצורה רעה. אשבקה ואיזם, אז מה, אני אלך ולא יודע שום דבר? כמה זזילם במלכותה, מזזה במלך.
באי רח מעלה ואחי בשדרה. אמר לו קום קום קום, החיה אותה, שלח אותה, אמר לו המלך קורא לך. אמר אנטונינוס אמר ידענה זו תדעית בחום מחיי מתים. אני יודע שהקטן שבכם יכול לחיות מתים. מי הוא בעידנה דעתינה לא נשכח אם נשכמח. וזה גם מה שאני מגיע, שאף אחד לא יהיה לידי. ברוך אתה אולי לעולם, אמן ואמן. אם יש לנו עוד זמן, נעשה הלכה. מה? אני יודע, לא, אבל אין לנו זמן של הקלטה עכשיו, זה הבעיה. אוקיי, איסור עבודת כוכבים הרי שכולה כנגד המצוות כולם שנאמר וכי תשגו ולא תעשו את כל המצוות האלה אשר דיבר השם אל משה. ולמדו חכמים מפי השם מורה שפסוק זה מדבר בעניין עבודת כוכבים. הלאה מדת. שכל המולה בעבודת כוכבים, הרי הוא כופר בכל התורה כולה, בכל הנביאים, ובכל מה שנסתובו הנביאים מאדם ועד סוף העולם, שנאמר מן היום אשר ציווה השם והלאה לדורותיכם, בכל הכופר בעבודת כוכבים, מודה בכל התורה כולה, ובכל הנביאים, ובכל מה שנסתובו הנביאים מאדם ועד סוף העולם, והוא עיקר כל המצוות כולם. קיצור, להאמין באלוקים או לא להאמין באלוקים. עבודה זרה, כופר בכל התורה כולה, אלוקים מודה בכל התורה כולה. ואף על פי שבן אדם מקבל את העבודה הזו, אומר לו, זה המשרת של הקדוש ברוך הוא, אבל ודאי שאני מאמין באלוקים. דור אנוש. כל המודה בעבודת כוכבים שהיא אמת, אף על פי שלא עבדה, הרי זה מחרף ומגדף את השם הנכבד והנורא. תדעו לכם, האנשים שאומרים דברים של אפיקורסות. אומרים לך, למה, מה צריך כל כך הרבה עולם התורה? בשביל מה צריך ישיבות כל כך הרבה? זה בעיה של אפיקורסות, של הדברים האלה. אין להם את הדבר שהוא חשוב להם בדבר הזה. אתה יודע מה חשוב לבן אדם הזה? היה פעם אחד, רב שלמה שלדרון, זכרונו לברכה, סיפר שהיה יום שישי, שני ילדים רכבו סוס ועגלה, משהו, אחד הילדים נפל וקיבל מכה במצח, התחיל לרדת לו דם. אז הגיע, אשתו נכנסה, אומרת לו, מרקה נפצע עם המצח. מרקה זה בן של אחד האנשים שגרים שם, טוב, בוא ניקח אותם לרופא. אז הוא הולך, לוקח לרופא, והתורה, אנשים אומרים, יוצאים החוצה, השם יעזור, השם יעזור, בסדר, אף אחד לא מתרגש, זה לא הבן שלו. קיצר, פתאום רואים בראש העלייה, על מרפסת עובדת הסבתא של הילד הזה, של מרקה. ולא נעים, אתה יודע, מרקה ככה מלא מלא דם והכל. אז הוא מתקרבים, השם, אז היא צועקת, השם יעזור, יהיה בסדר, יהיה בסדר. לאט לאט הילד מתקרב, מתחיל להיות מוכר, אז הוא אומר, השם יעזור, יהיה בסדר. מתקרב עוד יותר, עוד יותר מוכר, השם יעזור. פתאום הוא מתקרב, היא רואה שזה אמר, צועקת, מרקה! ואז כולם יוצאים להרפסות, השם יעזור, יהיה בסדר, יהיה בסדר. כשזה שלך, אתה צועק. כשזה לא שלך, יהיה בסדר, שתבח שם עולד. מה ששייך לבן אדם הוא לא... אחרי זה אספר לכם עוד סיפור, אתם רוצים. הכל משמיים. הכל משמיים, זהו זה. כמו כל מיליונר אומר לה, אני מרוד, תדאג, תפתח בקדוש ברוך הוא, אל תפחד. יש לו 100 מיליון דולר בכספת, אומר, תשמע, אין כמו ביטחון. הכל בסדר. המברך את השם, כלומר, שמגדף את השם חס ושלום, הרי הוא כעובד עבודה זרה, ששניהם כופרים בעיקר. בכל השומעים את ברכת השם, חייבים לקרוע את בגדיהם, ופשוט הוא שלכתחילה אין לשמוע דברים אלו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. היה פעם אחד, שהחסידי קרלין, היו ב... יש נשאר עדיין זמן? חסידי קרלין, היו ב... מישהו פעם אחד היה בקרלין? במיוחד קרלין סטולין, או פיס קרלין, איזה שאגות, בורי, חדו, איזה, מי שנכנס פנימה, מול הבית שיש דקסטרן, משובח ביותר, טוב, הם הגיעו למירון, והם שכרו את, יש מלון מירון שם, יש בית מלון, הם שכרו את כמה וכמה חדרים, אבל גם שכרו חדר מלמטה, שיהיה להם לבית כנסת. עכשיו, במלון שם, יש אנשים אמריקאים, מתורבתים וזה, והם שומעים צעקות, בוני, חדו, בבית כנסת. הם באים לבעל הבית, הוא אומר, סליחה, אדוני, באנו לכאן לנוח, מה זה כל הצעקות האלה? אז הבעל הבית כזה, הוא יהיה כאן נחמד כזה, אני ירד, אומר, רבותיי, אפשר, בבקשה להיות בשקט. אמרו, לא, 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 שכואב צועקים, שכואב צועקים, אז בוער לי, בוער לנו באש. מה בוער? גם לי בוער, ואני מתפלל כמו שצריך וזה. תקלו עליו, אמרו לו, בסדר, אנחנו נבדוק את הנושא הזה. טוב, נגמר שבת, מוצאי שבת, באו אליו, אפסו את כל המזוודות, תודה רבה, היה על הכיף, איזה אוכל טוב, תקן המצוות, כל טוב שלום, התחילו ללכת. סליחה, חבר'ה, הכסף. מה הכסף? תודה רבה, היית על הכיף, איזה מלון, איזה... אדוני, הכסף, מה? פה הכסף, תודה רבה, הכל בסדר. יצאו החוצה, לא מתייחס. גנבים! שודדים! אמרו לו, הלו, הלו, קצת נמוסים, קצת לכל. אומר לו, זה בוער לי בלב! כשבוער, צועקים. תפילה לא בוערת לנו. כל אחד יכול להגיד, ודאי, תפילה בוערת לי מאוד מאוד. אתה יודע, כמו שהשופטים דנים את החיילים שבשדה, בקרבות, אתה יודע, בזין, הם יושבים במעבדה. האם הוא היה צריך להגיב ככה או ככה?
תוכל בבקשה להעביר את הקוקאין? סליחה, מה זה? אתה חי במעבדה, בשטח אתה רואה. כל בן אדם שמתחבר אליו, כל דבר שבן אדם מתחבר אליו, זה מפריע לו. אם אתה רואה ילד עומד לקפוץ מהגן, אז אם זה לא הילד שלך, אוי, חבר'ה, תצילו בזה. אם זה הילד שלך, אתה יודע מה יכול? הוא ייפול רק מהצעקה שלך. יום אחד, אשתי רואה בבניין מולנו, היה שם איזה, איך קוראים לזה? היה שם מעקה של מרפסת, והמעקה נפתח, ושם האישה יכולה לתלות את הכביסה. והשאירה את הפתח פתוח. ילד קטן, בן 3 אולי, טיפס על המעקה, יצא החוצה, והתחיל, קומה רביעית, תבין, קומה רביעית, והתחיל ללכת מבחוץ על הברזל. אם הוא נופל, הוא נופל 4 קומות למטה. זה, במנהג שבעולם זה קדיש. בדרך כלל, נכון? ואשתי פתאום יוצאת לחוצה, מסתכלת על החלון, והיו עיניך יוצאות מחוריך. אתה רואה ילד עומד ליפול. ילד קטן, כמובן מסתכל, לא, זה. היא יודעת, היא תתקשר לאמא, אמא יוצאת החוצה, מנדל! מנדל נופל במקום, תבין, זה הכל. היא אומרת לה, תקשיבי, אני רוצה לבקש בך, תירגי, היא נכנסה ללחץ, מה תירגי, אתה יודע, אמור לבנן, תירגי, יש לנו עד. אומר, תקשיבי, אם את לא רוצה להרוג את הבן שלך, תיכנסי ללחץ. רגע, מה קרה? אמר לה, תקשיבי, הבן שלך נמצא בחוץ, הוא תלוי בין שמיים לארץ, הוא מבסוט מעצמו, אבל אם את יוצאת החוצה באטרף, הוא נופל, הוא משחרר ונופל. האישה באמת יצאה החוצה, ולאט לאט נשאה אליה, מנדלה, מנדלה, ותפסה אותה, ואז לא יודע איך היא הבהירה אותה. אבל ברעיון, צריך לדעת דבר אחד כזה, הטבע של העולם, אם זה הבן שלך, אתה נכנס לאטרף. למה? דבר ששייך לך, אתה לא מוותר עליו. ונסיים בסיפור על אותו עיקרון.